איתנו עכשיו הפרופסור יפעת ביטון, שהיא נשיאת מכללת אחווה, משפטנית, מומחית למשפט, ומחברת דוח פשעי המין של החמאס. שלום, פרופסור ביטון. שלום, שלום יואב, שלום אסתי. אנחנו מתחברים, ואני לא רוצה אפילו לשאול שאלה ספציפית, אלא לתת לך להתחבר לרוח של הדברים היום, עם הצגת התחקיר הזה על הטבח בנובה, על ידי צה"ל המשפחות השכולות, על העובדה שאנחנו מדינה בטראומה. כל פעם אני חושבת שלא יכול להיות עוד משהו שלא שמעתי, והנה שומעים עוד דברים שלא שמענו. כולנו בטראומה, האנשים האלה איבדו את יקיריהם, הם בטראומה שאי אפשר אפילו להסביר אותה במילים, שיקחו אותה כל חייהם, ויש לנו את הפצועים, ויש לנו את החטופים, ויש לנו עוד ועוד ועוד נגזרים, וכולם פה פגועים. תתחברי לזה קודם כל. אני מתחברת לזה לחלוטין, שמעתי את האמא היקרה שדיברה קודם לכן, ואת יודעת, אני כאילו ממתינה על הקו, אני מאוד מיומנת בלהמתין על הקו עד שמגיע הזמן הרעיון שלי, בדרך כלל זה מין להג, זה צועק על זה, זה מדבר על כך, ופתאום אני חושבת לעצמי, אלוהים, מה אני שומעת פה? איזה תיאורים, איזה זוועות, כאילו באמת הדברים שהחברה הישראלית, גם המשפחה עצמה, מה שהיא עברה שם. את יודעת, אני לצערי הרב נכנסתי בצורה כואבת מאוד, גם כן למשפחת השכול, או אפילו הייתי אומרת לאיזה רובד נוסף של משפחת השכול, כי היינו כבר חלק ממנה קודם לכן, ב7 באוקטובר, והכל כל כך כואב ומציף, ואני שומעת את האמא הזאת מדברת, ואני אומרת, הזוועות שהיא צריכה להתמודד איתן, הן גדולות עוד שבעתיים ממה שאנחנו חווים במשפחה שלי, ואז את מבינה גם את הכאב הגדול בלא לדעת את הפרטים בכלל של הטראומה שעברה, ואני חושבת על הציבור שמאזין לתוכנית שלך, אסתי, ונחשף לדברים האלה שוב ושוב. את תיארת את זה בצורה מדויקת. אנחנו מדינה בתוך טראומה נמשכת והולכת, שהאפקטים שלה והתוצאות החמורות שלה על החוסן הלאומי שלנו, ילכו איתנו, אני לא רוצה להגזים אולי ולומר לדורות, אבל בוודאי לשנים רבות קדימה. ואלה הדברים שאנחנו צריכים גם לחשוב עליהם כחברה. זאת אומרת, זה לא חלילה להגיד, אוקיי, בואו לא נתעסק באבל ובטראומה ונחשוב על מה קורה בצד שאחרי, אלא להבין גם שהטראומה הזאת נמשכת, שזה משהו שהוא לא מאוד מוכר בחברה הישראלית, אפילו למודת המלחמות שלנו, גם להבין שהטראומה היא נמשכת, וגם להבין שיש דברים שמעוררים אותה כל הזמן, ולחשוב בעת על איך אנחנו הולכים מפה לצמיחה. ואני רוצה רגע להגיד לך שבעיניי הדרך שלנו לעשות את זה, זה בין היתר, כמו שעשית עכשיו, לקחת את הרעיון הזה ולדבר על הטראומה שנובעת ממנו, ולהבין שזה התפקיד שלנו. אני מבחינתי, בתפקיד שלי, כנשיאה של מכללה אקדמית בדרום, אלה היו השאלות הראשונות ששאלתי את עצמי כשהאסון הזה קרה ב7 באוקטובר, וכמובן מאז ברצף. השאלות הגדולות הן איך כל אחד ואחת מאיתנו יכולים לתרום גם להבנה של הטראומה, לפענוח שלה ולצמיחה שאנחנו צריכים לייצר בעקבותיה. אני רתמתי את המכללה שלנו למטרה הזאת, כל המכללה, כל הסגל בה נרתם לדבר הזה, זה לא פעולה של אדם אחד כמובן, החלטנו להקים פה מערך שהוא ממש אקוסיסטם, מין 360 של טיפול בדברים האלה שדיברנו עליהם. יש לנו גם את התוכניות שבמסגרתן אנחנו מכשירים סטודנטיות וסטודנטיות שיהפכו להיות פסיכולוגים. תני לנו דוגמאות להכשרות כאלה ספציפיות שאתם עושים אצלכם במכללת אחווה, והיום בשנה הזו זה חשוב פי כמה וכמה, תמיד חשוב שיהיה את זה בחברה, אבל עכשיו זה ממש חשוב. אז עכשיו זה נורא מעניין שאמרת, תמיד חשוב שיהיה את זה בחברה. יש לנו כיום 3 תוכניות בפסיכולוגיה בתואר השני, כן, שמכשירות פסיכולוגיות ופסיכולוגים, גם בפסיכולוגיה קלינית, גם בחינוכית, שזה משהו שלפעמים אנחנו שוכחים מה קורה עם הילדים שמגיעים לבתי הספר ופריכים עכשיו להתמודד עם הטראומה הזאת ולאבד אותה ולהקל אותה, ופסיכולוגיה שיקומית שהיא קריטית במיוחד, כדי לעזור לשיקום של הפצועים, הפגועים, גם כאלה שברחו להתמכרויות למיניהן. אנחנו יודעים שמחקרים מראים, ראש התוכנית לפסיכולוגיה השיקומית אצלנו עשה מחקר ממש בחודשים הראשונים שלאחר המלחמה, אני חושבת שזה היה כבר בדצמבר, והנתונים היו בלתי נתפסים של התמכרות למשככי הטראומה והכאב, כן, נקרא לזה. אז גם למשככי כאבים, גם לכדורי שינה, גם לסמים, זאת אומרת,
אנחנו רואים עלייה אדירה בהתמכרויות. עכשיו, אלה תוכניות שהקמנו אותם עוד לפני 7 באוקטובר, אבל ממש בסמוך לכך. כן. וזה חלק מחשיבה תמיד קדימה. אז כשאני מספרת על השיקומית שלנו, למשל, ואומרים, וואי, איך הייתם מוכנים? אני אומרת, אנחנו לא היינו מוכנים ל7 באוקטובר, אנחנו מוכנים לאתגרי החיים. וברגע שאת חושבת בצורה שיטתית על מה חסר בסביבה שאת נמצאת בה, ואת מייצרת בה את מה שיאפשר לחפות על החוסר הזה, את תמצאי את עצמך הרבה יותר מוכנה ל7 באוקטובר, למרות שזו דבר שאי אפשר להיות מוכנים. יש לנו גם תוכניות בפסיכותרפיה, למשל, שפתחנו עכשיו, להכשרה של פסיכולוגיות ופסיכולוגים מהסביבה, ספציפית לטראומה של 7 באוקטובר, כי הרבה פעמים יש פה, תדע. יואב. הפרופסור ביטון, את היית מהמנסחת של אולי אחד הדוחות הקשים ביותר בעקבות 7 באוקטובר, וזה הדוח על פשעי המין של החמאס. על הפשעים הללו אנחנו ממעטים לדבר בגלל הקושי הגדול. אבל משהו מתוך הדוח הזה את יכולה לתת לנו כדי שנקבל את התמונה, שנבין עד כמה רחבה הייתה התופעה הנוראית הזאת? יש פה שני דברים בנוגע לדוח. קודם כל, יואב צודק, אנחנו ממעטים לדבר על הנושא הזה, כי הוא בעצמו טראומטי, וזה לא משנה את העובדה ששוב, מחקרים הראו, של ארגוני נשים בעיקר שעשו, שהטראומה שגרמה עובדה שהבנו שזה האסון הזה, הוא אסון נוסף שקרה לנו, גם היא השפיעה על הציבור בישראל. עכשיו, אנחנו בדוח שלנו, בוודאי שגם אנחנו מתייחסים לזה שהראו פה עשרות מקרים, זה ככה, אני אנקוט במספר הזה, אני חושבת שהוא מזעזע דיו, עשרות מקרים של תקיפות מיניות חמורות, שהראו ב7 באוקטובר, ובעיקר היה חשוב לנו לראות באמצעות הדוח, איך יכול להיות שמצד אחד קרו עשרות מקרים, מצד שני, כמות הראיות שהיינו מצפים שתהיה בידינו בהינתן שכל כך הרבה מקרים קרו, היא אמורה הייתה להיות גדולה יותר, וזה כמובן שבתוך הכאוס הנוראי שהיינו בו, וגם בתוך זה ששוב, יש פה בעיות של מוכנות הרבה פעמים במדינת ישראל, והייתה גם כאן, אלה דברים שאנחנו צריכים לזהות אותם אחד לאחד, הם אלה שיסבירו א' לעולם, ששואל אותנו איפה הראיות שלכם, שיבין שאי אפשר להטיל את האחריות בחזרה שוב על הקורבנות, ללקט את הראיות, ובעיקר לדעת איך בעתיד, לא עלינו כמובן, הלוואי שלא יקרה לנו, אבל מוכנות זה לא קשור לכלום, תמיד צריך להיות מוכנים להכל, גם בארץ וגם במדינות אחרות בעולם, ולכן גם יש התעניינות עולמית בדוח הזה, בגלל ההבנה שבתוך כאוס כזה וקטסטרופה כזאת, א', אם זה קרה אצלנו, זה יכול לקרות בכל מדינה אחרת שתהיה במתקפת טרור מאורגנת, ובית, בגלל שאם אנחנו לא היינו מוכנים לזה, אבל יכולים ללמד מהניסיון שלנו עכשיו, מהכאב הנורא הזה, להצמיח איזשהו אור של ידיעה להבא, אז יש עניין רב בזה. אני רוצה לסיום לשאול אותך, פרופסור יפעת ביטון, עד כמה סוגיית החטופים, ועד שלא יחזרו, וכל הזמן הזה שעובר שהם שם בעינויים נוראים, עד כמה זה קורע את החברה שלנו, מצלק את החברה שלנו, ולא ייתן לנו להחלים עד שהם לא יהיו כאן. עד כמה יש לזה השפעה? תראי, דיברנו על טראומה, הטראומה הלאומית הזאת שאנחנו מנסים עכשיו להתמודד איתה ולפתח כלים חדשים ולפתוח מכון מחקר שינסה להבין אותה, כל הדברים האלה, אנחנו לא נצליח להשלים את המלאכה הזאת כל עוד הם לא פה, הם חלק, העובדה שהם לא כאן זה חלק ממה שמציף את הטראומה הזאת שוב ושוב. תראי גם את הסיפורים שהם מספרים, אנחנו רואים את החטופים והחטופות שמתחילים להוציא לאט לאט סיפורים נוספים, אפרופו הדוח שכתבנו, גם על פגיעות מיניות שנעשו שם, גם כמובן על עינויים איומים, בלי קשר, זה כאילו אני אומרת, לכאורה אנחנו לא צריכים את הסיפורים האלה, כי אנחנו מבינים שהעינויים הם איומים ממילא, אבל דברים יוצאים, וזה שוב, וזה מחזיר את החברה הישראלית לנקודה של חוסר יכולת לרפא, שלא לדבר על המוסר הבסיסי שמחייב אותנו, בערכים היסודיים שלנו כחברה ישראלית ויהודית,
להחזיר הביתה את הבנים שנותרו מאחור, להציל את החיים, כל המציל נפש אחת, כאילו הציל עולם ומלואו, ואנחנו רואים באמת איך ההיקשרות הזאת של החברה הישראלית לכל חטוף וחטופה שחוזרים, היא בדיוק מדגימה לנו את הדבר הזה על אלה שחזרו, אז בוודאי, על אחת כמה וכמה, על אלה שנמצאים עדיין שם, ואני חושבת שוב, שמדינת ישראל צריכה להחזיר את החטופים, ממשלת ישראל צריכה להחזיר את החטופים מכל כך הרבה סיבות, בין היתר, לא רק העקרונות הבסיסיים שלנו של אחווה וערבות הדדית ודברים מהסוג הזה, אלא גם אם היא חפצה בהחלמה הזאת, שכולנו בינתיים פה בחברה האזרחית נרתמים אליה, אנחנו לא נצליח להשלים את המשימה הזאת, של ההחלמה לחברה הישראלית והתקומה הזאת, אם הם לא ישובו אלינו. הפרופסור יפעת ביטון, נשיאת מכללת אחווה, משפטנית, מחברת דוח פשעי המין של חמאס, תודה רבה שהיית אותנו, אני רוצה להגיד לך כמעט, תודה רבה שחיבקת אותנו, כי ככה הרגשתי. נכון יואב? תודה לכם, תודה. לגמרי. כולנו מחפשים תקווה ונחמה, ויש לנו למצוא אותן אלה באלה. אני באמת חושבת שהחברה האזרחית בישראל היא מופלאה, והיא מדגימה בכל פעם מחדש, למה יש לנו סיבה, גם בימים הקשים האלה, להיות מלאי תקווה. תודה רבה, יפעת. תודה לכם. תודה.